בשיר מזמור חנוכת המזבח. יואו, הרגו אותי עם זה, איך בא לי? נו, למה זה כאן? קחי, חג שמח. לא, אני שומרת, את נורמלית? יאללה, חג. זה ישר לתחת. יאללה, חג. יאללה, קוסומו, חג. שלום, ערב טוב. ערב טוב. ברוכה הבאה. מה השם? סופגי. סופגי. נעים מאוד, אני מושיק. ברוכה הבאה לקיבה. התחנה הראשונה שלך בדרך. לאן מועדות פנייך, אם אפשר לשאול? הולכת לתחת. אוקיי. מסיבה מיוחדת? שמעת שנחמד שם, או... אני יודעת, משפחה שלי שם. כן. חברות שלי שם. הולכת לתחת. כן. אפשר דקה מזמנך לפני? יאללה, נו, זריז. אז כמו שציינתי, אני מושיק, אני בגדול האנזים שאחראי כאן על כל נושא חילוף החומרים. שמעת קצת על חילוף חומרים? מכירה את המושג? מכירה, כן. לא ספצית. חילוף חומרים אומר דבר מאוד פשוט. כל חומר שנכנס לגוף מתפרק, נספג בגוף ועוזר למערכות השונות. אוקיי. ירקות ופירות נותנים לנו ויטמינים. חלבונים עוזרים לנו לבנות את השרירים. פחמימות מורכבות נותנות לנו אנרגיה זמינה לפעילות השוטפת. ומדי פעם מגיעות לגוף גם פחמימות פשוטות יותר. פחמימות ריקות מה שנקרא, עם המון שומן רווי, שנוטות פחות להתפרק ויותר דווקא להצטבר במקומות כמו הבטן, היריחיים. התחת. כן. גם בישבן. עכשיו, לקראת החג פצחנו כאן ביוזמה חדשה. כולם מתפרקים, כולם תורמים. מעכשיו, גם פחמימות פשוטות יותר יתפרקו. ייתנו אנרגיה זמינה לגוף, וכך נשמור על סביבה אסתטית יותר, בריאה יותר, וגוף שכיף לחיות בו לכולנו. אני הולכת לתחת, אני לא מבינה. הבנת אבל את היוזמה שלנו? הבנת את החשיבות? נראה לי, כן. ורצון לתרום. יש בך? אה? רצון לתרום לקהילה, לעזור, לתת מעצמך. יש בך? יש בך את הרצון הזה? יש בי ריבה! מה נפלת עליי? הולכת לתחת, זוז. חכי רגע, סופגי. זוז. בואי ניקח נשימה שנייה. זוז בבקשה. סופגי הגנובה, מה את עושה כאן? כלום, נפל עליי ההזוי הזה. שלום, ערב טוב לך. שתוק, תגידי, את נורמלית? יש איזה חצי מגש בדרך. יאללה, לתחת, זריז, בואי נתפוס מקום, איזה לחיית. ימין. פצצה, אנחנו יחד. שנייה, אפשר דקה מזמנך? זוז ממני. הולכות לתחת, חלאס. חברות, חכו שנייה. לפחות אולי תלכו לציצי. אוי ואבוי. לא, זה לא קורה. חבר'ה, שנייה אחת. דקה מזמנכם. דקה מזמנכם. פאק! ערב טוב. את צוחקת איתי?